בגובה של 950 מטר מעל פני הים, הגענו לאחד המקומות היפים ביותר בישראל, ברכת רם. זו אחת הבריכות המיוחדות בארץ, כיוון שהיא בריכה טבעית כולה ממי גשמים, היא מוקפת במטעים של דובדבנים ותפוחים. אבל לא באנו לדבר על טבע, באנו לכאן כדי לחפש שלג, ולא מצאנו שלג, למרות שהבטיחו שזה היום הקר ביותר של השנה. אז באמת קר, ולמה באנו עד לכאן? כיוון שהמכונית שאנחנו בוחנים מגיעה מאחד המקומות הקרים ביותר על פני כדור הארץ. זאת הוולבו S60 פולסטאר. מה שמיוחד במכונית הזו היא ש-450 מכוניות בלבד יוצרו, ואחד מהן הגיע לכאן, מתוך 5 מכוניות שנמצאות בישראל. אני בטוח שהיא הראשונה שמבקרת בברכת רם במזג אוויר המשוגע הזה. הסוד של המכונית הזו מתחבא בשני מקומות. ראשון, בקטע החיצוני שלה, אין הרבה שינויים מה-S60 הרגילה, רק חדי עין יבחינו בעניין הזה, וניגע בזה עוד מעט. אבל הסוד האמיתי נמצא תחת מכסה המנוע ומעל הגלגלים. במבט ראשון, אולי אין הבדל בין ה-S60 הרגילה ל-S60 פולסטאר, אבל במבט עמוק יותר, שימו לב לחרטום של המכונית, הגריל המפוצל, האלמנטים האירודינמיים שמגיעים בהשראת מכונית ה-WTCC, מאליפות העולם לטורינקארס, ה-S60 ספורט. וכמובן, אותו ריבוע כחול קטן שאומר, אני מגיע מסדנת השיפורים הטובה ביותר בשוודיה. הדבר הבא נמצא בגלגלים, בואו תראו. מדובר בחישוקים שהוצבו בפולסטאר, והקובייה הכחולה הזאת מעידה על העניין הזה. חישוקים בגודל 20 אינץ' ענקיים, בתוכם בלמים של ברמבו עם 6 פיסטונים ודיסקים גדולים, מסי גדולים. מאחורי כל הסיפור הזה מסתתרים בולמים מתוצרת אולינס, שוודיה, הכל כדי לבלום את העוצמה של הדבר הזה. אנשי פולסטאר לא הזניחו את הזנב של ה-S60. הם שמו כנפון שנראה תלוש מהמציאות, הוא בעצם מודבק למציאות, זה יותר נכון לומר את זה. הוא גדול, הוא ספורטיבי, אבל לא כל כך קשור למכונית הזאת, אפשר לעשות משהו יותר נחמד. למטה זה כבר הרבה יותר טוב. שימו לב לספליטר ולדיפיוזר, אקזוזים כפולים, זה כבר מתחבר יותר למהות של המכונית. וכאשר נעקפתם על ידי המכונית הזאת ולא הבנתם מה עקף אתכם, הנה הדבר שהזכיר לכם, פולסטאר. הסיפור האמיתי של המכונית הזו נמצא כאן, תחת מכסה המנוע. לא אותם מנועי 3 ליטר, 6 בוכנות, שהוציאו 300 כוחות סוס. לא, כבר לא. הפעם זה מנוע 2 ליטר, 4 בוכנות. אבל מוקדש טורבו, סופר צ'ארג' ועוד מקדש טורבו. ההספק 367 כוחות סוס, והמומנט כמעט 50 קגם. המכונית הזו מזנקת 100 מידה ל-100 קמ"ש, תוך 4.7 שניות, דרך תיבת הילוכים אוטומטית בת 8 מהירויות. איך נשמעת? משפחה של טרולים שצעדו אותה ודחסו אותה לתוך מנוע של 2 ליטר. הם צורכים, הם מייללים, הם רוצים החוצה. גם אנחנו רוצים החוצה. בואו נצא לדרך. עכשיו אנחנו על אחד מהכבישים היותר פתוחים פה, ואולי זה הרגע לעבור למצב ספורט. בואו ניקח את הידית שמאלה. קודם כל, משהו בסאונד משתנה. משהו נפתח במערכת הפלטה של המכונית, ואפשר לשמוע. זו מכונית עם מערכת הנעה 4x4, וגם כשמבטלים את הבקרות, היא לא ממש משחררת, כי היא עם חלוקת כוח 50-50, ולכן רמת האחיזה שלה מצוינת. יש לה בולמים של אולינס, והבולמים האלה מתוכננים להשאיר את המשקל המוקפץ כל הזמן צמוד אל הכביש, ולא לאבד אחיזה. זה טוב מההיבט הספורטיבי וההיבט הבטיחותי, והנה עכשיו אני מגיע לאחת הפניות המהירות, איזשהו סוויפר כזה ימני, והמכונית פשוט דבוקה לכביש. תקשיבו. שמונה מהירויות, תיבת הילוכים אוטומטית רגילה, לא דאבל קלאץ', רגילה, אבל בפולסטאר לקחו אותה וקהילו אותה בצורה כזאת, שהתגובה היא פשוט יוצאת מן הכלל. הנה עכשיו ביטול טוב, בואו נראה אותה, מחזיקה. היא לא חולמת אפילו לצאת החוצה. המנוע מגיב טוב. בסך הכל יש כאן גם טורבו צ'ארג'ר וגם
סופרצ'ארג'ר, מקדש על. התפקיד של המקדש על זה להריץ את הסלט של המכונית הזאת מהר מאוד גבוה למעלה, כי זה מנוע 2 ליטר בסך הכל, ואז להכניס את הטורבו לפעולה, ואז הסופרצ'ארג'ר הולך לנוח. ובתחום הזה, הטורבו מתחיל לעבוד. יש איזשהו לג קטן, יש איזושהי השעיה, אין מה לעשות, וזה לא משנה אם מתחילים מעמידה או תוך כדי הנסיעה, יש איזושהי השעיה כאשר דוחפים את הרגל עד הסוף לתוך הדוושה, עד הרצפה, ואתה רוצה את התגובה המהירה של המכונית, היא לא תגיב תוך... היא לא תגיב באותה שנייה בדיוק, היא תחכה עוד 1/10 שנייה, בואו תסתכלו. אני על מהירות 70 קמ"ש. עכשיו זה נכנס. הרגל נכנסה, ואז פתאום הגיעה הבעיטה. זה לוקח זמן. לפעמים צריך לחכות, דברים טובים קורים כשמחכים. וואו, פיתול אחד ימינה, ועכשיו עוד פיתול שמאלה, מערכת ה-4x4. כלום, לא שומעים צמיג חורק, לא שומעים שום דבר, הזנב לא יוצא החוצה, ותראו את הפיתול הזה, וביד אחריו מגיע עוד אחד חזק שמאלי. תוך כדי לחיצה על הגז בפנייה, שום דבר. למי היא מתאימה? היא מתאימה לאנשים שאוהבים נהיגה, כן, ויש להם את הקטע הזה של התאוצות והפניות, היא תשמור אליכם, כי יש בה גם את כל מערכת הבטיחות של וולבו, אתם יודעים, אין פה משהו אחר שאין בשום מכונית אחרת של וולבו, אבל יש בה את כל החבילה הבטיחותית, עם בקרת הסטייה מנתיב, זירוי שטח מת, ועוד ועוד ועוד, גם הבלימות, ההתראות וכל שאר העניינים האלה. ואולי כאן זה גם הרבה יותר אפקטיבי, כי המכונית קצת יותר חזקה, 367 כוחות סוס, 0-100 ב4.7 שניות. צריך להתרגל לדבר הזה, ואחרי שמתרגלים, מתחילים ליהנות. החזאים הבטיחו שלג ויחזבו אותנו, אבל ה-S60 פולסטאר בהחלט לא יחזבה אותנו. למרות העיצוב שלה שהוא לא צועק ספורט, תחת כל המעטה הזה יש הרבה מאוד ספורט. העיצוב הפנימי שלה מצוין, גם החומרים טובים, אולי למעט הדשבורד שעשוי פלסטיק, אפשר להתאמץ קצת יותר. במחיר של 420 אלף שקל מקבלים פה חבילה ספורטיבית יוצאת מן הכלל, והמתחרות שלה, BMW 340, אין לה הנעה 4x4, אבל יש לה כוח. אאודי RS3 יש לה 4x4, אבל אין לה את הגודל שיש לה S60 פולסטאר. היא נדירה, היא מיוחדת, 5 כאלה קיימות בארץ, ואולי עוד תגענה בהמשך. אם זה יקרה, אנחנו ממליצים לשים יד על אחת מהן.